נולדתי ב-1953 בטריפולי עצמה, עיר הבירה. ההורים גם נולדו שם? לא, אבא כן, אמא בבנגזי. אמא מבנגזי? מאיזה משפחה אמא? עטיה. עטיה. איך קראו לאמא? עזיזה. ספר לנו קצת על אמא. אשת בית. אין מה לספר, היה הרבה. כמה ילדים הייתם? 4. 4. כאילו נפטרו לפני זה, כאילו אחרי לידה, אחרי בלגן. עם מחלות? עם מחלות. אז לא הכרת אותם? מי? לא, אני לא מכיר. ואבא, איך קראו לאבא? מחלוף. מחלוף סרור? סרור. כן, ספר קצת על אבא. אבא היה בן אדם רגיל, פשוט, כאילו. במה הוא עבד? הוא עבד בכל מיני עבודות שם, במחסנים של ציוד. כן. והיו לו הרבה חברים, כאילו, ערבים וכל זה, כן. שהם הצילו אותנו. אז אבא, אתה אומר, עבד בכל מיני עבודות, והיו חברים ערבים? הרבה שהם הצילו אותנו. זהו, אז תכף נדבר על הפרעות. אתם גרתם בשכונה היהודית? כן. בעיר העתיקה או בחוץ? העתיקה. בעתיקה. כן. וכשאתה היית ילד, עוד היו שם הרבה יהודים? היו יהודים, הרבה משפחות. הייתה קהילה שלמה של יהודים שהם חיו. כאילו היינו חיים בסדר עם הערבים. כן. הכוונה אלו שבשכונה, אלו שגרים על ידינו. כן. מה? כי היינו בני בית, כאילו, אחד לשני. כן. באיזה בית כנסת התפללתם? בית כנסת גדול, משהו כזה, אני חושב. כן. סלל כבירה? מה? סלל כבירה? כן. כן. זוכרת בית הכנסת? או שלא היית הולך הרבה? לא הייתי הולך הרבה, ילד הייתי, בגיל 11, 10, 11. כן. רק בחגים. בחגים. היינו עושים בלגן וזהו. כן. אבא היה הולך כל יום? כל יום. כן. היה דואג למניין וכל זה, כאילו. כן. שיהיה, כאילו. כן. באיזה בית ספר למדת? בית ספר? לא זוכר. לא זוכר. בית ספר איטלקי? יהודי? יהודי, כאילו. יהודי. כן. לבנים בלבד או? אני חושב היה מעורב שם. מעורב. כן. אתה לא זוכר את בית הספר? לא. איזה? תשאלי את אנה, אני יודעת. אנה סיפרה לנו את הסיפור שלה. ואיזה שפה דיברתם בבית? דיברנו ערבית וקצת איטלקית. היה הבדל בין הערבית בבית לערבית של השכנים הערבים? לא, אותו דבר. אותו דבר. אמרת מקודם פרעות? שהערבים הצילו אתכם? זה היה ב-67, שפה הייתה מלחמת ששת הימים. כאילו היינו ביחד עם הערבים של השכונה וזה. באו הערבים מבחוץ, מכל מיני מדינות, ורוצים להרוג את היהודים. בגלל המלחמה פה? בגלל המלחמה פה. כאילו ברחנו עלינו על הגג, הערבים העבירו אותנו אליהם. דרך הגג? כן, כאילו העבירו את ההורים. אני התחבאתי. איפה? בתוך מכונת תפירה. צוחקת. כאילו בארון של המכונת תפירה? בארון, כן. כי זה. והרגו אצלנו 2 יהודים. שאתה מכיר? שאני מכיר, שכנים שלנו. וכאילו, הערבים החביאו את ההורים. תקופה מסוימת לא ראיתי לא את ההורים ולא את האחים. עכשיו... רגע, ואתה היית במכונת תפירה בבית שלכם? בבית של השכנים. של השכנים? כן. והערבים עכשיו מכירים את האחים שלי, אז התחילו להבריח אותם אליהם הביתה.
שישמרו עליהם. אז אלו שבאו להפגין, אומרים זה יהודים, אומרים להם לא, זה הילדים שלי, על הערבים. וככה ניצלנו. ישבו שם הרבה זמן. אחר כך ראיתי את ההורים. כמה ימים בעצם התחבאת? איזה יומיים. וכל הזמן הזה אתה שומע את הפורעים בחוץ? שומע את הבלגן, שומע את הצעקות. ואחר כך, כאילו, כשנרגע רוחות המשטרה, באה לקחה אותנו. גם אותי הביאו להורים. כן. לקחו אותנו לאיזה מחנה במדבר. מחנה צבאי? מחנה, כן. כן. ישבנו שם הרבה זמן. כי אבא שלי היה פצוע, היו צריכים לפנות אותו. איפה נפצע? ביד, כולו התרסקה. ממה? מהמכות שקיבל מהערבים. אבל אמרת שהחביאו אותו. כן, אבל עד שהחביאו אותו, הם היו. לא כל הערבים. כל ערבי יגיד לך שהוא בסדר, והוא ההפך. כן. אז עוד לפני שהוא ברח לשכנים כבר... כבר קיבל מכות. כי הוא רצה להגן עלינו. כן. בסוף הוא לא הצליח. כן. אז כשנרגע קצת הרוחות, הזמינו את המשטרה, והם לקחו את היהודים לאיזה מחנה במדבר, ושמרו עליהם. ושם היינו תקופה, לא יודע, אולי איזה חודשיים, 3, עד שפינו אותנו. כן. לאיטליה. כן. ושם לא יכלו לטפל בו, אז הביאו אותנו לארץ. לאן באיטליה? בגטו של היהודים. מין מחנה? כזה מחנה, כן. מחנה פליטים? עד שכאילו ימצאו לנו מקום. עכשיו, עלינו בלי כלום, רק עם הבגדים. אז בוא נחזור אחורה, בעצם לא חזרתם אף פעם לבית. לא, בכלל, אין מה לחזור. כי הם לקחו את הכל, עשו בלגן. אבא שלי היה לו קשר עם הערבים. אז הוא ידע שמשהו כזה הולך לקרות? הוא ידע שמשהו כזה הולך לקרות? מישהו הזהיר אתכם? הוא יודע, מה זה? אם הוא ידע שזה הולך לקרות. אף אחד לא ידע. התחיל בבת אחת. הכל התחיל בלגן שלם, ונמצא תקופה מסוימת שלא אוהבים. בתי כנסת הרסו, את זה הרסו, כל בת של יהודים ידעו איפה הם, ועשו להם את הבלגן. ואז התחילו לקחת את היהודים למחנה, כאילו להירגע שמה, כי אין משהו אחר. והיו שומרים משטרה וצבא, עד שהתחילו לפנות. לא חזרתם הביתה, לא. ואמרת שהיה לכם קשר טוב עם השכנים. כן. מצד שני היו ערבים ששנאו יהודים. יש המון ערבים, כאילו, אין מה לחזור, כאילו. אין מה לחזור. גם המשטרה לא תיתן לך לבוא לשם. אתה כילד הרגשת, או ההורים, לפני 67 איזושהי שנאה כלפיכם, פגיעה? לא, לא היה. אני אומר לכם, היו באים אלינו, ואנחנו היינו הולכים אליהם. בחגים, כל יום, היו יושבים, שותים כוס קפה. גם בחגים שלכם? גם בחגים שלנו. מה למשל? הכל היו באים, אוכלים בפסח, כאילו היו באים, רוצים לדעת את הפיתות. מצות? כאילו, לא היה אז מצות הרבה, היו פיתות, עושים כל יום פיתות. כן. והם רוצים להשתתף, כאילו. כן. בכל חג שלנו הם רוצים לדעת מה זה, מה. וגם הם שמרו עלינו טוב, כאילו. כן. לא זלזלו ביהודים. ספר לי על פסח בטריפולי, אצלכם בבית. פסח יש לנו בית של פסח. מה זה אומר? בבית אחר כאילו היה בפסח, ואף אחד לא היה מתקרב לשם. אנחנו בתור ילדים אסור. היו מכונים את כל הדברים שם. שיהיה כשר כאילו ממש במטבח נפרד. מטבח נפרד, לא כמו פה, כולם ביחד. וכאילו שוחטים כבש. הערבים היו מביאים לנו את הכבש, לא מביאים כאילו. דואגים שיהיה לנו כבש טוב. כן. שדואגים שהכל יהיה, כל הסחורה של פסח, בלי בעיות, בלי בלגן. והיו תומכים בנו.
כן, תשמעי, זה מאוד חשוב, כאילו היה. כן. ואנחנו לא התייחסנו לזה מכל הבלגן שהיה. מה הכוונה? שאחרי 6 ימים, שכל הבלגן שהיה, פתאום כולם מתנפלים על היהודים, כולם מתנפלים, משגעים את היהודים, מרביצים, כן. ולקחו את כל מה שיש שייך ליהודים. בזזו. הכל, חופשי. ומי אלה השניים שאתה מכיר שאמרת שנהרגו? מי? אנשים? לא זוכר את השמות האלה. מהשכונה? מהבניין. מהבניין. כאילו אנחנו בניין כזה כמו מרובע, למטה יש חצר, והבניין 2 קומות. אז הם היו מלמטה? הם היו גורו למעלה. ולא הספיקו לברוח או... הם לא ידעו שיהיה בלגן, הם לא ידעו שיהרגו אותם, לא ידעו שיהיה כל כך... קשה. אמרו ערבים, כאילו חשבו שלשכונה בהם לעשות מהומות וזה, בגלל שפה ישראל ניצחה אותם. כן. איזה חג אהבת במיוחד? מי? איזה חג אהבת במיוחד? כל החגים. כל החגים. כל החגים. זה הייתה אווירה אחרת, חג זה חג. מה זה אומר? היינו מרגישים את החג, היינו כאילו יש מאכלים של החג. מה, תספר לנו משהו מיוחד. זה מאכל ככה שהיית מחכה לו כל השנה. כאילו את המצות עם הכבש, על האש. כן. מאכלים מיוחדים היו עושים. מה היו עושים לשבועות? לשבועות אין לנו חלב אנחנו. בגלל זה אני שואלת. לא, היו שותים כאילו כוס חלב בגלל החלב, ועושים אוכל מסוים, אני חושב. מה? כאילו, הסדה, משהו כזה, אז כאילו איזה סוג של בצק. היו עושים עוגיות מיוחדות, כן. והיו תולים בשרשרת. זהו. שהיו מחלקים לילדים. כן, לילדים שרשרת. כן. גם זה חוויה. כן. ובשמחת תורה. את מסבכת אותי. איזה חג שאתה זוכר? חנוכה, פורים, לא יודעת, תגיד. משהו ככה, חוויות ילדות שלך. בפורים היה כאילו כל העוגיות, כל הממתקים. והחנוכה דלקת נרות, כאילו לא היינו עושים את זה בחוץ, כאילו. והערבים לא היו נוגעים. מערבים? לא היו כאילו נוגעים בזה. הייתם שמים את החנוכיה בחוץ? בכניסה של הבית. בחצר הפנימית או ממש בחוץ? בחוץ. כן. תשמעי, היינו במצב טוב איתם. וכל החגים כאילו היו עוזרים לנו. כאילו נותנים תמיכה, נותנים הרגשה טובה, כאילו, בלי להפריע, בלי להציק. גם בשבתות כאילו היו מכבדים אותנו. כן. כאילו שידעו שאתם שומרים שבת? שבת וכל זה. תשמעי, שם היינו שומרים יותר טוב מה שפה. כן. למה זה לדעתך? למה? כי פה זה חופשי הכל. כל בן אדם שיעשה מה שהוא רוצה. ושם? שם לא, יהודי זה יהודי. ואם מישהו נגיד לא רוצה לשמור שבת, אז מה? שלא ישמור, כאילו, הוא לא צריך לעשות ברחוב, כאילו. בתוך הבית שלו שיעשה מה שהוא רוצה. אף אחד לא יגיד לו. למה? אבל בחוץ כולם היו חייבים? חייבים לשמור. כי זה היה הנוהג או... זה ככה מנהג, כאילו, מסבא שלו, מאבא שלו, מסבתא. כאילו, בלי להציק למישהו, בלי להפריע לו. פה כולם, כל אחד עושה. יש הרבה שבאים לפה, או רואים שנוסעים בשבת, לא שומרים בשבת, אז שואלים מה קרה. אמרו שבארץ ישראל יש הכל. כן. זה הפתיע אותך כשבאת לפה? מה? זה הפתיע אותך כשבאת לפה? הפתיע אותי, אבל התרגלתי, מתרגלים. כן. צריכים להתרגל בכל מצב. כן. אז תספר לי על הבר מצווה שלך, עוד חגגת שם, נכון? לא, חגגתי פה. כן? כן. למרות שבן 13 כבר... לא, בגיל 11 עליתי, בגיל 12 עליתי לארץ. 12? כן. אז לא הספקתי לעשות שם את הבר מצווה. עלית אבל ב-67. 7. ונולדת ב... 54. 54. אוקיי, הבנתי. וכשעשיתי פה, רציתי לעשות בר מצווה פה. אז הביאו אותנו פה לראשון,
ויש לו דודים בצפון. ויש להם בן בגיל שלי. אז עשינו ביחד כאילו במושב. כן. כי פה לא היו עוד, הרבה היינו שם במושב, כאילו אצלם. איזה מושב? עלמה. עלמה. ההורים חשבו לעלות לפני 67? לא, לא דיברנו על זה. לא. שמעת בבית דיבורים על ישראל? לא, כמעט ולא. מי שעלה זה עלו ב-54, 60 וזהו. הפסיקה העלייה. כן. והמשפחה שלכם חלק עלו? מה? חלק מבני המשפחה עלו? כן, אחים של אבא שלי, אחים של אמא שלי גם, אחיות שלה. כן. חלק עלו לפה, חלק עלו לצרפת. כן. שם כולם עברו לצפון לגור אז. מה? עלו לצפון. כן. כאילו מושב עלמה, דלתון, כל האזור הזה. הגליל העליון. כן. כן. ואתם החלטתם לא החלטנו, אנחנו כאילו רצינו להיות על ידם, אבא שלי רצה. כן. בסוף נתנו לו פה, בראשון. בראשון. הוא אז לא זהו, איך רצה. הגעתם מאיטליה לישראל? תספר לנו רגע. בגלל שאבא שלי היה חולה, אז העלו אותנו, בלי הרבה לחכות, בלי הרבה סיפורים, הביאו אותנו לארץ, ואת אבא לקחו לבית חולים. לטפל לו ביד. כן, בסוף לא הצליחו לטפל לו, כי הייתה מרוסקת. ואז מה קרה? כלום, ישבנו פה, כאילו, לא, בראשון. מה קרה לו ליד? כלום, הוא המשיך ככה בתור נכה, תלויה כל הזמן. וואו, קשה. הוא לא יכול לעבוד איתה, לא יכול להזיז, לא יכול זה מאוד קשה. אז מי עבד? הוא עבד 4 שעות, 5 שעות. עם היד המרוסקת? כן. היה עובד פעם היה משקם, שם עבד. בשקם? לא בשקם, משקם. מה זה? כאילו עבודות יזומות, כמו שהיום יש את הקבלנים שנותנים כל מיני עבודות. כן. של ברחוב, בגנים. כן. דבר כזה. עם יד אחת? עם יד אחת. אח שלי הלך לפנימיה בחב"ד, אחותי הלכה גם לפנימיה, ואני למדתי, גם אני, כן, גם אני למדתי, ברעננה למדתי. כפר בתיה? כפר בתיה. ואחר כך התגייסתי מכפר בתיה. זאת אומרת, כולכם הייתם בפנימיות? כן, חוץ מאשר ילדה קטנה, אחותי הקטנה. היא נשארה עם ההורים? היא נשארה, כן. כי הם דאגו לה. דאגו לה. טוב, בת כמה היא הייתה? מה? בת כמה היא הייתה כשעליתם? קטנה, בת 5, 6. כן. אתם הייתם בפנימיות, ואבא עבד 4 שעות ביום? 4 שעות זה מה שהסתפק בזה. כן. כי אין ברירה אחרת. כן, כן. וואו. היה קשה, אבל בסדר. כן. גם כאילו שינו לנו את של משפחה, זה עם צדיק, לא עם סמך. כשעלינו שינו את זה עם סמך. אז אבא שלי אמר, תעזבו אותם. זה בזה, כי היינו צריכים להביא עדים וסיפורים בבית משפט. הוא ביטל שיהיה, העיקר שאנחנו פה. אז שם משפחה אמיתי היה צרור. צרור. אז למה שינו? לא יודע, אף אחד לא יודע. בטעות מישהו כתב... מישהו כתב סמך, זה המשיך. ואבא אמר שיישאר? שיישאר, רוצים ככה שיהיה. ואתה באיזה שם נולדת? אני אליהו. אליהו, כן. על שם? על סבא. סבא. בטריפולי נהוג לקרוא על שם הסבא אם הוא חי או אם הוא נפטר? אם הוא נפטר גם. הוא נפטר, זאת אומרת על שמו. גם על חי יכולים לקרוא. כמו אחותי קרויה על סבתא, של אבא של... כן. אמא של האבא, שהייתה חיה. הייתה חיה. אז אחותך על שמה. כן. ואתה על שם הסבא שנפטר. כן, וגם אח שלי על שם סבא, הצד השני. מה חשוב לך להוריש לילדים מתוך דברים שגדלת עליהם כיהודי תרבותי? חוויות.
חברות. חוץ מה שחוויות כלום. כן. כאילו, אין לי כלום, כאילו מה לתת להם דברים. יש איזה מנהגים או אמירות שתמיד אמרו לך? אני אומר להם, זה לא מדבר אליהם. גם הבאתי להם איזה ספר, הפתגמים בלוב. כן. לא? לא מדבר. גם האוכל לא מדבר אליהם. כן, אוכל טריפוליטאי, לא? לא, רק בן אחד, כן. ולא כל הזמן. מה הם אוהבים, מה הם כן אוהבים שאתה מכין להם? הנה הילדה באה מחר, אמר, הבת שלה כבר אומרת לי מה תכין. כן. שניצל, צ'יפס ואורז לבן. הבנתי. אמר לה, צריך לשנות, לא, סבא, זה מה שאני אוהבת. את לא יכולה להתווכח איתם, כי הם לא אוכלים. כן. ויש לי את הילדה השנייה, כאילו, מהבן הוצא בריק. שזה טריפוליטאי. כן. אז היא מוכנה. מוכנה, מחזיק כל הזמן. כן. וגם כאילו כל האוכל המבושל, ועם שמן וכל זה, לא בשבילהם. לא. לא. וכשאתה אומר פתגמים, יש איזה פתגמים שגדלת עליהם, שאתה יכול לשתף אותם? אני אתן לך את הספר, תקראי. לא, אם יש משהו לא, אני לא. סבא או סבתא אמרו לך? לא, כאילו לא זוכר. לא, לא משהו, ויש משהו שאתה אמרת לילדים? לא. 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 יש איזה מנהג טריפוליטאי שחשוב שנכיר, שאתה רוצה לשמר? לא משהו מיוחד, כאילו לא, אם אנחנו לא עושים את זה, זה נמחק, נשכח. נכון. יש משהו שאתה משתדל לעשות כדי שלא... שום דבר, כאילו אין משהו. חוץ מה ששבת, כן. הרגלתי אותם לעשות קידוש בשבת, בחגים, להתרכז כולם ביחד. לחגוג. כן. אם כל אחד לבד, לא... נכון. זה בעיה. נכון. מה הכי הפתיע אותך לטובה בעלייה לישראל בימים הראשונים? כאילו שאנחנו במדינה שלנו, בלי בלגן, בלי פחד, כן, וקרובים למשפחה. כן. ומה היה משהו שהפתיע אותך לרעה בימים הראשונים פה? כל היחס של האנשים לעולים, כאילו לא מתייחסים אליהם. מה הם באו לפה? הם פרימיטיביים, הם לא מבינים, הם לא זה. שמעת דברים כאלה? יש, היו, כן, אבל מתרגלים לזה. רגעים. כן. וואו. אלי, תודה רבה. גם לכם תודה רבה. אני רוצה ככה לסיום, שתיתן לנו איזה מסר לחיים. הייתי צריך להביא את אחותי הקטנה. משהו ככה פתאום ניסיון החיים שלך, משהו שאתה... לקחת הכל בקלות, בלי להתעצבן, בלי לשים לב לכל בן אדם שאומר לך משהו, אל תתייחס, תעביר אותה בשקט.